לא, זה מהג'יפי. מה תוקן שם? אתם יודעים להגיד? הלו. מה שאנחנו תיקנו כאן בעצם, זה רכיבים על הלוח הראשי. על הבורד שלו? אנחנו עושים לו טסט. עד שהלקוח מגיע, זה 24 שעות רביע לפני שאנחנו מדווח ללקוח. אנחנו עושים לזה טסט כמו שצריך. יש איזה במקרה שזה גם אחריות על העבודה שלכם? בהחלט. כמה? עובדים 3 חודשים אחריות. אוקיי. לתיקון, שזה זמן מספיק טוב לבדוק שהתיקון עבר כמו שצריך. בדרך כלל הולך רכיבים בלוח. רכיבים בלוח, או שאם יש שבר ב-LCD עצמו, אז פשוט מחליפים את ה-LCD עצמו. וזה חוסך פה הרבה כסף בעלויות. פשוט יכול לתקן את המחשב שלו, לא צריך להעביר את החומר. החומר נשאר על אותו מחשב. המחשב שהוא רגיל אליו, המחשב שהוא השתמש איתו עד היום. היום לעשות העברת חומר, זה עולה לך בערך כמעט כמו לתקן את המחשב. אנחנו מתקנים מחשב במחיר של העברת חומר, אז חבל. אנחנו פה עובדים מ9 בבוקר עד 6 בערב, משתדלים לתת מענה לכל תקלה, לכל בעיה, ולתקן לאנשים אפילו בדחיפות, בשעות הקטנות, לפעמים אנחנו נשארים על השעות הקטנות של הלילה, לפתור תקלות של אנשים שהם חייבים את המחשב לצורך עבודה. המחשב שלי בכל מקרה מוכן, כאילו... הגעתי לחזור מחשבים אחרת, ויצאתי לתקן את המסך במקום לקנות מסך חדש, וככה הגעתי לדרך היבואן. קצת התלבטות עם עצמי, ואז בשיחת טלפון עם אחד האחים, אני כבר לא יכול, אני לא יודע לזהות את הקולות שלהם, המניתי להגיע, הוא אמר שזה מסך מצוין, חבל לקנות אחד חדש. אז אני אצא במחיר יותר מוזל, ובינתיים המסך עוד רואים משהו. אלינו מגיעים כל סוג הלקוחות, אם זה הלקוחות הקטנים, ועד הלקוחות גדולים, כמו מנור המבטחים, מעריב, חברות תעופה, אנחנו חוסכים להם הרבה עלויות. בוא תרשום לי את זה. יופי, אני רושם לך את זה, מוסיף לך את זה. שנייה, אני משחרר אותו, בסדר? התרשמתי מהאמינות והיכולת של התיקונים פה. אנשים נחמדים. אנחנו רוצים שהלקוחות שלנו יחזרו אלינו ויביאו עוד לקוחות מרוצים. ואני חושב שנמשיך לעבוד בהמשך. ואם יש מקום שמרוצה ממנו, אז... מה היה הבעיה בכלל? בכיף להגיד את זה ו... לא לחסוך מחמאות. מזמין את כולם לבוא לפה, בדיוק כמוני. מקווה מאוד. שתחזור אלינו. בשמחה. תביא חברים. כל מי שגם באזור. בבקשה. יאללה.